תוכי, נכון? מצאו אותו עוד לא. מיום העצמאות שעבר עוד לא מצאו. פעם זה מזכיר לי איזה אדם בא לקנות תוכי. אמר לו, כמה עולה התוכי הזה? אמר לו, 700,000 שקל. למה יקר? זה תוכי צדיק. עושה קידוש של שבת, קורי שני וחמישי, בלי ענרה גם במנחה. העוף הישכון עשר בלי ניקוד, משהו. אמר, וכמה השני? אמר לו, 2 מיליון. למה יקר? אמר, בלי ענרה. יודע מתי אומרים את החנון, מתי לא. יודע יפה ותמה מהסוף להתחלה. ובלי ענרה מוסר שיעור בדף היומי, ירושלמי בערב, צאת הכוכבים, משהו. אמר לו, וכמה השלישי? אמר לו, שלישי 4.5 מיליון. אמר, למה יקר? אמר לו, שניהם קוראים לו כבוד הרב. ברוך השם, ביום הקדוש הזה, יום השמחה, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה, וזה יום העצמאות, ובמיוחד האברכים היקרים, תינוקות של בית רבן, המתוקים היקרים, שברוך השם מסולאים בפס, כל היום תורה, כל היום ברוך השם יראת שמיים טהורה, אז אשריכם ואשרי חלקכם, כמה וכמה עניינים, כמה וכמה נקודות. זה מזכיר לי פעם שני שנוררים, הרב דיבר פה על התרמות, באו לעשיר גדול בארצות הברית, תביא לנו תרומה לאברכים. אברכים? שילכו לעמוד, שילכו לעבוד, מה זה אברכים? יום יומיים, חודש חודשיים נופלים עליו, כל יום מבקשים תרומה למה? לאברכים. יום אחד נמאס לו, הכין 10,000 שקל, אמרים, הם באים מחר, ניתן להם בלוני, עשו לי כאב ראש. למחרת, שלום עליכם, תרומה לאברכים, אברכים, בכבוד 10,000. רק הם באים לצאת, אומרים, תגידו, כמה אתם לוקחים תיווך? אומר, אני 5,000, והשני 5. אומרים, מה עם האברכים? אברכים שילכו לעבוד. ברוך השם שלנו כאן, עבודה לעוד שנה. סיפר לי איזה משהו מדהים, איזה אברך. היה איזה כולל, הרב קלים, אם הוא נמצא או שהוא יראה אחר כך בהסרטה, המצב של הכולל היה פסר הכלף. איך אומרים? לא היה סוכר לתה, לא היה תה, לא היה חלב, לא היה כלום. ממש המצב היה, לפחות כוס מים עוד מעט, נכון? יהיה בעזרת השם. כוס מים יהיה, נכון? היה לי שכן, קמצן, נקשו לו בדלת, הבן שלו פותח, אומר, אבא, רוצים תרומה למקווה. אמרתי להם כוס מים. היה לי שכן, קמצן, עלה למאדים, שם שם הכספומט. אבל מה כספומט במאדים? אמרו, נשמע עם כוח משיכה. אז כאן כתוב לכבד, אמרו לאותו ראש ישיבה, בואו אליו אברכים. אמרו לו, כבוד הראש ישיבה, יש בעיה. המצב של הכולל על הפנים. מחילה מכבוד הרב, איך כתוב, עת לעשות לשם? הרב, לפני שהיה ראש הישיבה, לפני שהרב חזר בתשובה, היה הרב, אלוף העולם בגלישה, בסקי, בשוויץ. הרב, יש איזה תחרות עולמית, $1,000,000, אולי בעזרת השם? הרב, קנינו לרב איזה פיג'מה של פומה. איזה בגדים של אדידס שמה, הרב איך אומרים נהיה למטה שמה, נתפלל אולי בעזרת השם בשורות. אתם יודעים מה זה הגלישה של הסקי, נכון? שמה דגלים, מכירים את הדגלים האלה, בין דגלים? 3 אברכים למטה עם תיקון הכללי, והרב רואים אותו שמה עם פומה, צחקו, אבל הם אומרים, מתפללים. הרב יורד למטה, איך יחזב אותם, מקום שלישי. הוא לא הרב מקום שלישי, למה? חשבנו מקום ראשון. אבל מה נעשה, כל דגל שמו לי מזוזה. קשה. המקום הזה קהל כדוד ירבד כל מקום. כל שלב בחיים, אין זוגיות, אין ייעוץ, אין תורה, הכל ברוך השם במקום הקדוש הזה, אז ירצו שירבו השמחות בעם ישראל, והיום הזה התחלתה דגאולה יהפך ליום שמחה וססון, בריאות אתנה נורא מעליה וכן יהיה רצון ונאמר אמן. כמה נקודות שרציתי לגוע, רבי יונתן אייבשיץ, זכותו יגן עלינו ועליכם, היה חכם גדול, נכון? פעם אחת אשתו הכינה דגים, כולם מכירים, ואז מה קרה? אמר לו, כבוד הרב, ראשים של דג נשארו בשקית, עם הרב, בדרך לבית מדרש, בפח אשפה ישים שם את הראשים של דג. הרב, מהתורה שלו לא שם לב, נכנס לרכבת ועלה לרכבת עם הראשים של דג, וישב מולו הכומר. אתם יודעים, הכומר שישב עם הרב, זו ההצגה הכי גדולה בעיר. פעם אחת הרב פייק. אמרו לו הכומר, כבוד הרב שלא תבלע אותי, לא שתוק, אסור לאכול חזיר. מה היה שהיה? תקיף אותו. חזק, היה. יום אחד אבא שלו, שהוא היה קטן, רבי יונתן אייבשיץ, אמר לו, לך, רבי יונתן, לך למטה למרתף, תביא שם חבילה של 40 סופגניות. סופגניות, לך תביא. אבל הוא ידע שיונתן, איך אומרים באמצע הדרך, מה יעשה? יוכל. אמר לו, יונתן, אני מצווה עליך לקרוא קריאת שמע מההתחלה, עד שאתה לא חוזר, אני חייב לשמוע אותך קריאת שמע. שהוא יקרא קריאת שמע, זה סימן שמה? כמה רגעים הוא שומע את יונתן שותק. אמר לו, יונתן, בוא לפעמים שתקת, זה סימן ש... הרבצת, למה שתקת? אמר לו, אבא, בקריאת שמע יש שם וחרף, השם אומרים בלחש. אמרתי בלחש, אבל היה כל כך. יושב מולו הכומר, ואז הכומר אומר לרב, תגידו, למה אתם היהודים חכמים? עד שהרב מה נזכר, שמה יש לו ביד שמה? ראשים של דג, אמרנו, למה אנחנו חכמים? יש לנו, אוכלים הרבה ראשים של דג, זה הרבה אומגה 3, 4 ג'יגה, דיסקונקי, לאן נותן לנו זיכרון? פעם זה מזכיר לי, איזה דג קטן נכנס לים. אמר לו, היה הדג הגדול, הדג הקטן, למה אתה עצוב? אמרו לו, אני לא יודע מי זה אבא שלי. אמרו לו, שמע בני, מוסר אביך. אבא שלך מוסר, ברוך השני, קהל קדוש ונכבד, אתם לא מאמינים.
הרב אומר לו, תמכור לי את הראשים של דג, מוסר, דג מוסר, תמכור לי את הראשים, אומר לו, כל ראש של דג 50 שקלים, 50 כפול 10 כמה זה? לא יודעים חשבון טוב או לא? 50 כפול 10, נתן לו 500 שקלים, והכומר התחיל לאכול, 1, 2, 3, אחרי 3, אומר לו, הרב, נראה לי, צחקת עליי, אצלנו כל ראש של דג עולה 50, 2 שקל, מכרת לי ב-50, הוא לא ראית, אכלת 3, קיבלת שכל, ברוך השם עלה ונתעלה, עוד לא נגמר, זה משהו מדהים, קהל קדוש ונכבד. הרב, אחרי כמה ימים, עלה עוד פעם עם הכומר. הוא אומר, בוא נה, השתמפך שבוע, אני חייב להראות לו עוד פעם שהתורה שלנו. אתם יודעים מה הוא עשה כאן קדוש ונכבד? אמר לה לכומר, בכלל אני יוצא כמה דקות, הולך שנייה ואני חוזר. לאן הרב הלך? לכרטיסן. אמר לו, כבוד הכרטיסן, תנקב לי עכשיו ניקוב. אמר לו, למה באת? אני עוד מעט מגיע לנקב. אמר לו, לא, אני רוצה להוציא לכומר את העיניים. הוא לא יודע ששילמתי. שתבוא לביקורת, הוא ישלם ואני... יש לי איזה חבר נהג אוטובוס אפיקים באשדוד. אמר לי, בגיל 100, איזה מרוקאי בגיל 100 עלה לאוטובוס עם כרטיסיית נוער. אמר לו, הנהג בחילה, ז'וז'ו, אתה בגיל 100, אתה עולה עם כרטיסיית נוער? אמר לו, רק תראה כמה זמן מחכים בתחנה. בגלל כזה שאתה בא, כמה מחכים? אחד אמר לי, נוח, כמה זמן הוא בנה את הטבע, כמה זמן? אחד אמר לי, למה 120 שנה? אמרתי לו, למה? הוא אמר, כל הגבעה אומר, גנבו לו את הקרשים. הצחיק אותי שאתה... השבוע הייתי במירון, איזה תמימות, משהו מדהים. במירון, בשם איזה ברסלב לרבי שמעון, איזה תמימות. רבי שמעון, אם אתה לא תהיה לי השנה שידוך, אני מזכיר אותך אצל רבנו. הצחיק אותי משהו מדהים. אמרתי, זה חייב שיהיה אישות. אחד אמר לי, בא לרב, רבי ישראל, הוא אמר לו, אני רוצה להתחתן. לאן רוצים להתחתן? נסע ל... לעמוקה. התחתן אחרי שנה, נסע לצפת לרבי אלי בעל האיסורים. השתפך שבוע איזה קרק, לא פשוט שם. הרבה סבלנות, הרבה. אומר לו, תנקב לי. הוא ניקב, והרב יושב בקרון, והכומר יושב, כבוד הרב, ברוך הבא. תוך כדי מי מגיע? הכרטיסן, שלום עליכם ניקובים. מסכן הכומר משלם, והרב עושה ככה. הוא לא, ברוך השם, תודה רבה, כל טוב יוצא. רק הוא יוצא, הכומר כולו עצבני, זה לא אגנומי, זה לא יפה, זה לא מכובד. הוא לא, מה קרה? למה אני שילמתי ואתה לא? אמר לו, הרב, אתה לא יודע, כל מי שמתעסק באחד הדתות? פטור, כומר, אפיפיור, רב, קייס, פטור. אמר לו, הכומר, חבל, לא ידעתי, כבוד הרב, חבל, הפסדתי 4.90. אמר לו, אל תדאג, בחזור, תעשה, וכך, פשוט דבר, לא חשוב, לא לדאוג. הרב ברח לו, ישב בקרון הסופי, הכומר יושב, בא אליו הכרטיסן, שלום עליכם, ניקוב. עשו לו ככה כמו הרב. אמר לו, מה זה, עיצוב שיער ז'קי, מה זה הפרסומת הזאת? אמרו לו, לא, אמרו לי, לא משלמים. איזה בושות, עשה לו כותרות בעיתון, אמרו לו, הכומר, רק אני תופס את הרב, מה אני עושה לו? למחרת הוא פוגש את הרב, אמרו לו, הרב, מה קרה? זה לא יפה, הרב, עליתי חזור ועשו לי בושות. אמרו לו, תגיד את כל האמת, אמרו לו, רבי יונתן, שהכרטיסן הבא, מה עשית? אמרו לו, עשיתי ככה. אמרו לו, טיפש, בחזור עושים ככה. אתה בא על זה, אתה כבוד. קהל קדוש ונכבד, מהתחלת דגאולה הזו, יש לנו בעזרת השם רק ללכת. אז רבי, למה הבאתי את רבי יונתן, זכותו יגן עלינו, אמן? פעם הוא עשה טיש. אז באמצע הטיש, מה אמר לאברכים? בלק, בולק, בולק, צועק שעה, בלק. אמרו לו, מה זה בלק? מה ראשי דבות בלק? בא לי קוגל, הביאו לו קוגל ואכל. אחרי שסיים אמר בלעם, בלעם. אמרו לו, מה זה בלעם? אמר בלעם ראשי תיבות, בא לי עוד מנה, הביאו לו עוד מנה ואכל. אבל אחרי שהרב סיים אמר להם את הפסוק שכתוב בפרשת שבוע שקראנו, בלק ראשי תיבות, ואהבת לרעך כמוך. אמרו לו, רבי שתמח לא מסתדר. בלק זה בית למד קוף, ואהבת לרעך כמוך זה וב למד חף. אבל אמר, זה מה שרציתי להגיד לכם. ואהבת לרעך כמוך זה לא רק מתי שמסתדר. לא רק מתי שהוא העיר לי פנים, אני מעיר לו פנים, שהוא מחייך לי, אני מחייך לו. גם מתי שמה? הקנית את פניי ברבים, לגלג עליי, החמיץ לי פנים, בכל זאת מה? ואהבת לרעך כמוך, יסוד נפלא. למה אני אומר את כל זה קהל קדוש ונכבד? כל שנה שמחים, אבל השנה אומרים, איך אומרים? קשה מאוד, חיילנו, איך אומרים? במוסף, יהיה רצון שתעלנו בשמחה, לארצנו ותתענו. כל שנה אמרנו, מה זה ותתען בגבולנו? השנה מרגישים את זה ביותר. הרבה גבולות, לצערנו, אנשים לא נמצאים. וחיילנו היקרים, שהשם ישמור אותם בעזרת השם. אחד אמר לי, יצא פסק הלכה השנה, אם קלות מעזה מתגיירות, לא לקחת אותם לנשים. אתה לא יודע מה אמר, באים מבתים הרוסים. כל שם הרוס. השבת כמעט הייתי שבת חתן בעזה, בית מלון. אמרו לי, אין מקום, הכל מפוצץ. כל, עם מחשימו, עם מחשימו זה של החמאס, יצא מהמנהרה, עושה לאחמד חלילי, חלה. אמרו לו, מה זה ככה, ניצחנו? אמרו לו, נשארנו רק שנינו. בעזרת השם, בקרוב, ישועות, יהיה... קהל קדוש ונכבד, קשה מאוד לשמוח, אבל אני אומר, כמו ואהבת לרעך כמוך, גם מתי שלא מסתדר אתה שמח, גם השנה שקשה מאוד, עצם האחדות, עצם הבן אדם לחברו, עצם ברוך השם שיושבים ועומלים, אז אני רוצה לגוע בנקודה קטנה. אנו עכשיו נמצאים בימים של חול העומר, של חול המועד, גם העומר וגם חול המועד. למה זה נקרא חול המועד, תלמידים יקרים, למה? כותב הרמב"ן בפרשת אמורה, למה שלמה הוא כותב, סוכות יש חול המועד, פסח חול המועד, אבל שבועות?
אין חול המועד, כל הילדים אומרים את זה, למחרת כבר צריכים לחזור למה? ללימודים, מה כותב הרמב"ן עליו השלום? כל ימי העומר קהל קדוש ונכבד, אלו ימי חול המועד. וראיתי באחד הספרים הקדושים משהו מדהים. השמחה של הימים הללו, מה זה שמחה גדולה? חתן וכלה בשעה טובה לכל הרווקים והרווקות, זיווגים טובים בעזרת השם. אתמול הייתי במועצה הדתית באשדוד, זוג בגיל 80 באו להירשם לנישואים. אמרו שדמג, למה בגיל 80? מה נעשה, ההורים לוחצים. אף פעם לא מאוחר. צדיק, איזה גיל יום הולדת הכי מפחיד? מי יודע איזה גיל יום הולדת? אחד אמר לי 66. אמרתי לו, למה? אמרתי משמיים, זה נראה 99. קהל קדוש ונכבד, שידוכים, פרנסה, בריאות, נכון, זה משהו מדהים. איפה הגעתי? על מה התחלתי לדבר? חול המועד, יפה מאוד. זוג שמתחתנים. כמה זמן ההכנה? כמה זמן? כוננים? כמה זמן החתונה? 4-5 שעות. וכמה זמן ההכנה? חודשים על גבי חודשים, השלום הבופה והדי-ג'יי והתקליטן והצלם. למה? על כמה דקות? מה אנחנו עושים עכשיו? בשבועות הולכים בעזרת השם, רבי ניסן, מה עושים? שרון? הולכים להתחתן עם התורה. אז כל הימים הללו מה הם? הכנה. תסתכלו במיוחד הורים שמחתנים בעזרת השם, בנים, בנות, מסתכלים על הזוג, איך הולכים ברחוב רבי עקיבא לרהיטים, הולכים למוצרי חשמל, בשמחה ובעצבות. שמחה גדולה. אז ראיתי בספרים הקדושים, מרוב שהימים הללו הם מאוד שמחה. אם הם היו שמחה בלי אבלות של תלמידי רבי עקיבא, מרוב השמחה היינו עולים ומתעלים יותר מדי, יכול להיות מגיעים לאיזה דרגות שזה לא מתאים לנו. מה עשה הקדוש ברוך הוא בדיוק בתקופה הזו? בדיוק קרה 24,000 תלמידי רבי עקיבא, כדי שמה? נאזן כביכול את השמחה. זה משהו מדהים. יש באליהו הנביא במוצאי שבת, אומרים משהו מדהים, תראו מה זה אדם שמאיר פנים לשני, משהו מדהים, איזה רעיון שמעתי. אשרי אליהו הנביא, אשרי מי שראה פנה בחלום, אשרי מי שנותן לו שלום והוא מחזיר לו שלום. מה זה נותן לו שלום, מחזיר לו שלום? משהו מדהים שמעתי. שאדם אומר לשני שלום עליכם, מה השני משיב לו? עליכם שלום. פעם לו עליכם איזה נרקומן בא לרב, אז הנרקומן אומר לרב, שלום עליכם. אז הרב אמר לו, עליכם שלום. אמר לו, מה אתה מתהפך עליי? למה עונים עליכם שלום? שאלה, לא? אם אני אומר לך שלום עליכם, מה תחזיר לי בחזרה? שלום עליכם. למה אומרים עליכם שלום? תגיד שלום עליכם. מה אתם אומרים? כתוב שהאדם היה נדר נדר לקדוש ברוך הוא, במיוחד בזמן בית המקדש, מה היה אומר? אסור להגיד לעמונאי נדר. כי אם הוא יגיד לעמונאי, וחס ושלום יקרה לו איזו התמוטטות, הוא יכול להיפטר מהעולם, לא עליכם, לא עלינו, ומה יקרה? יוצא שהוא אמר שם שמיים לבטלה, ואז מה? לכן מה ציוו חז"ל, מה להגיד? נדר לשם. תגיד נדר, אחר כך לשם, שם השם יהיה בסוף. אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא מה זה? שלום. לא, לא, אסור לדבר בבית הכיסא, או לפני התפילה, שלום. כשאדם אומר לשני שלום עליכם, אם השני יגיד לו גם שלום עליכם, אולי הוא יגיד שלום, ירצה להגיד שלום, והתמוטט. יוצא שהוא אמר אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא, לבטלה, לכן מה מתקנים שמה? עליכם שלום. זה שאומר שלום עליכם לאחד, הוא רגוע, כי אמרו חז"ל, כל מי שמקדים שלום לחברו, מעריכים לו ימיו ושנותיו. אז הוא, אין חשש שיהיה לו תקלה באמצע הדרך. לכן הוא יכול להגיד, שלום עליכם. אבל זה שעונה לו, אין לו את הביטוח הזה. לכן מה? הוא צריך להגיד עליכם שלום. מה אתם אומרים על אליהו הנביא? מה אתם אומרים? אליהו הנביא מת או לא? נולד ולא ימות. עד 120, עד 90, עד 120 פלוס. אליהו הנביא, מי שפוגש אותו ואומר לו שלום עליכם, מה אליהו הנביא יכול להגיד לו? עליכם שלום או שלום עליכם? הוא היחיד שיכול להגיד שלום עליכם, כי הוא גם לא מת כמו אותו בן אדם שמקדים את החבר. זה מה שאמרו. אשרי מי שנותן לו שלום, והוא מחזיר לו שלום. רק אליהו הנביא יכול להחזיר לך לא עליכם שלום, אלא שלום עליכם. דרך אגב, כמה כוסות שותים בליל הסדר? ארבע. וחמישית מה זה? סיפר לנו הרב לסרי, זה אחד קמצן בקום כוס חמישית יין, שם סודה. אמרו, למה סודה? אמרים, לא נראה אותו, לפחות נשמע את הגריפס. צריכים להשתם פרשמו לי, הנביא. דרך אגב, הגמרא אומרת משהו מדהים, וזו גמרא מעניינת. הגמרא מסכת ברכות, לא זוכר את הדף, שהמלאכים יורדים למטה, יש כל מלאך יש לו את הכוח שלו. מה אומרת הגמרא? מיכאל כמה? מיכאל באחת. אומרת הגמרא שאליהו הנביא, שהקדוש ברוך הוא שולח את מיכאל שר ישראל, מי, אתם יודעים מה זה? שבעה רקיעים, 500 שנה, כפול 500 שנה, שהוא יורד למטה, כמה זמן? נגלה אחת. מלאך גבריאל כמה? שתיים. אומרת הגמרא, לא עליכם מלאך המוות? כמה? שלוש, או לא עליכם בשעת מגפה אחת. ואליהו הנביא כמה? מה? נגלות. אין לו כוח לרדת בבת אחת. אז אליהו הנביא, ארבע. כמו שכתוב בפיוט של חנוכת הבית. הוא בארבע עפיפתו. מה זה ארבע עפיפתו? הוא יורד ארבע נגלות. לכן אם תשימו לב משהו מדהים. כהן לאל עליונו פנחס.
הוא אליהו, למה פנחס הוא אליהו? אליהו, כמה זה בגימטרי אליהו? 52 חזק. אם הוא יורד 4 נגלות, 52 כפול 4 כמה זה? 208, בדיוק גימטרי פנחס. שאליהו הנביא הוא יורד אליהו, אבל כשהוא יורד 4 נגלות הוא מגיע למה? לפנחס. כהן לאל עליונו, פנחס הוא אליהו. אז שמעתי בשם אחד הגאונים, רבי יוסף הלוי, שאלה. מה זה מעניין אותי כביכול? כל דבר בגמרא מעניין. אבל עכשיו זה מדובר על מלאכים. מלאך מיכאל אחד, זה שתיים, זה שלוש. מה העניין? יש לי מישהו תירוץ? מלאכים, אומר יסוד נפלא, כל אחד צריך לשמוח בשכל ובמוח שנתן לו הקדוש ברוך הוא. אין לעולם לא מצאנו שמלאך המוות מקנה, למה מלאך מיכאל אחד ואני שלוש? למה זה שתיים וזה ארבע? למה זה שלוש וזה שתיים? כל אחד שמח במה? שהקדוש ברוך הוא נתן לו את הכוח. לכן כמו שכתוב בפרקי אבות, לא עליך המלאכה לגמור, אבל לא אתה בן חורין? לבטל, ברוך הבא הגאון הגדול, הרב קלימי בעזרת השם. מקווים שבעזרת השם אולי נמשיך את הבקבוקים שם בעזרת השם בסוף. יש מישהו שם עוד מישהו בקבוק שם? אה? זוכר היה לי שכנים זוג? נסו לרומניה, רבי קלימי. נסו לרומניה. הלך להם המסוק, אין קליטה. עכשיו, מי יחלץ אותם? מה עושים? שיר המעלות, קוף יוטט קראו, כמו שהרב אמר, כלום. אתה יודע מה עלה להם רעיון? תגידי, אשתי, יש לנו רק קבע לקופת החסד, נכון שלהי? כן. ומה קורה עם השבוע? לא תדאג, החודש חזר ההוראת קבע. בוא לא עזר תדאגי, מחפשו אותנו. ברוך השם, לעולם הצ'קים של רבי, רבנו לא חוזרים, תמיד ברוך השם רואים ישועות, כמו שהוא אומר, כמה אנשים נושעו, ברוך השם. רק בשנה שעברה, זה גולת הכותרת קהל קדום ונכבד של בן אדם לחברו. זה הימים הללו. סיפר לנו אחד הרב רבי רפאל אלימי, משהו מדהים, מבית שמש. הוא מספר לפני 20 שנה, היה שם אוטובוסים חינם. לא היה רמה א', רמה ב', היה בית שמש, שכולם האנשים, זה היה אוטובוסון כזה חינמון. איזה סיפור הוא מספר. היה יום חום גדול, חום ענק ביותר, ואיך אומרים, עם אוטובוס חינם כולם? היה לי שכן, איפה התימנים שלנו, השם ישמעו אותם, איפה? היה לי שכן מאחינו התימנים, פתח גן חיות. אמר, כניסה 40 שקל, אף אחד לא בא, 30 אף אחד לא בא, 20 שקל אף אחד לא בא. חינם, באו כולם. אחרי שהתמלה, סגר להם את הדלת, אמר, יציאה 600. הייתה בדלת, אחרי שהוא קומל. היה לי שכן, הרי קונים מצווה לחג, נכון רבינו קלימי, קונים מתנה לחג. היה לי שכן, מה זה קמצן? קנה לאשתו לחג גרביים. אמר למה גרביים? אמר כתוב בשולחן ערום, מצווה לשמח את אשתו ברגל. כנראה משהו לריאל. ואז, אותו אדם, ככה הוא מספר רבי אלימי, האוטובוס מלא, הוא היה בתוך האוטובוס, והנהג היה מה זה פתיל קצר, היה אדם מרוגז. ואיך אומרים, איך כתוב בפרקי אבות? נוח לכעוס וקשה לרצות. ועם החום, ועם הזיעה, ואנשים עוד מרגיזים אותו, והרב הסתכל, לא יודעים, זה סכנה לנפשות, שמה בית שמי זה ככה, ולא מספיק עוד, משמיים בתחנה הבאה עלי איזה נהג שהוא בחופש אותו יום, עולה, הרב, איך אומרים? את תשומת ליבו, אמרו לו, תדע לך, הוא עצבני ועיכולי וזה, האוטובוס. עד שבאמת התחיל לקלל לו עליכם, והוציא, נבלו את הפה, והיה עומס גדול באוטובוס. הרב התחנה לנהג הזה, אולי הוא יחליף אותו. הוא בא אליו, אמרו לו, כפה עליך, שמה אני נהג, אני באותה תחנה, מה אכפת לך? בוא לא מה פי, תן. עד שברוך השם החליף, אמר לו, הכל בחינם, כל הנסיעה עברה לשלום. עכשיו שהגיעו לרמה שם, אנשים מלא יורדים מאחורה כדי שמה? כדי לרדת. עכשיו כולם מסקרנות, מה עושים? עוברים לדלת הקדמית, אחרי שהם יורדים, כדי לראות מי זה הנהג הזה שמה? שרוצה לו עליכם נבלות מהפה שלו. לא פחות ולא יותר את מי רואים? לא את הנהג שקילל את מי? את הנהג הדתי הזה שכולם מכירים. איזה בושות הייתה לו בעיר. דיברו עליו, על הילדים שלו, אפילו אשתו. חברות, מה, שמשהו מבין, בעלך, שהוא עצבני, זה גם בבית ככה. מוציא כל מיני נבלות פה, אתם מאמינים כאן כדור נכבד. הוא יכל לזרוק את כל זה על מי? על הנהג, אבל הוא שתג. הוא הפליג, הוא קיבל הכל באהבה. אותו הרב אלימי, הוא מספר אחרי שנה. הוא בא לאותה עיר, סקרן אותו מאוד, לראות מה היה בסופו של אותו. עד שהוא פגש אותו, נתנו לו את הכתובת, אמר לו, כבודו, אתה לא מאמין. היה קשה, הדרך, אבל התקיים בהפסוק הזורים בדמעה, ברינה הקצורו, איזה שפע. היה לי איזו דירה שמעוקלת, הכל עבר. היה לי איזו הוצאה לפועל, הכל נגמר. עוד קניתי אוטובוס, ברוך השם, פתחתי חברה. עוד יש לי עוד שני מיניבוסים, הכל בזכות מה? בזכות שהוא קיבל עליו את כל הקללות, את כל העלבונות, וברוך השם, הוא עלה ונתעלה מעלה מעלה. זה גבולת הכותרת של פרקי אבות. אם אין קמח, אין תורה. אבל אם אין קמח, התורה דרך ארץ, קדמה לתורה.
סיפר לי איזה מישהו, יש לי אחיין, הוא חייל בבסיס פלמחים, שהשם ישמור אותו, ביחד עם כל חיילינו היקרים, משהו מדהים. הוא אמר לי, 20 חיילים באו באיחור של 4 שעות לבסיס. 4 שעות, הרי יש משמעת של זמן, הכל. פעם איזה אדם בא לבית מאוחר, אשתו תוך כדי שנה אומרת לו, מה השעה? פחד להגיד למאוחר, אמר לה 10. רק הוא אומר לה 10, השעון מצלצל פה, כאילו השעה. אחת בלילה אתה רמה, אתה אומר לי 10, עכשיו אחת. אבל מה את רוצה שהוא יצלצל גם את האפס? הכל, ולפעמים בבית, קומבינות, צריך, איך אומרים? פעם איזה אחד בא לי, אמר לו, ז'קי, במילה אחת, איך השלום בית? אמר לו, במילה אחת, מצוין. אמר לו, בשתי מילים, אמר לו, אשתי לידי. פחד, תמיד, שלום בית, גם בתוך הבית, זה בין אדם לחברו. אחד התקשר לאשתו, ז'קלין, עוד 10 דקות מגיע לבית, תדליקי את הדוד מים חמים, בוילר, תדליקי. רק הוא מנתק, הוא לא חבר שלו, הלוואי אליי איזה מלך. אתה אומר לי, אשתך מים חמים, אתה מסודר. הוא לא אתה חושב, אני אשתוב כלים עם מים קרים. אז הכל בתוך הבית, זה בין אדם לחברו. הוא אמר לי, 20 חיילים באו באיחור של 4 שעות, במקום 6 באו ב-10. קורא המפקד לראשון, אמר לו, אפשר לשאול שאלה? למה יחרת? אמר לו, המפקד כפה עליך, על הבוקר קמתי, התנעתי את הוולבו, ראיתי שהמנוע לא זז, התגדל והתקדש. אמרתי, אני חייב לבוא לבסיס. מה עשה? לקחתי סוס ועגלה, לקח לי 4 שעות. אמר לו, עשית השתדלות אתה? יש חייל מחכה בתור, תקרא לו. תוך כדי שהוא יוצא מולו, תגיד סוס ועגלה ואתה זכאי, המפקד אהב את התירוץ. 20 חיילים, כולם אותו תירוץ. איזה תירוץ? מסכן, החייל האחרון היה אחרון בתור, אמר לו, המפקד כפה עליך בלי סוסים, בלי עגלות, תהיה אמיתי. נמאס לי, יצא לי כבר צ'יפצים מהאוזניים, תהיה אמיתי. אולי זה סוסים ועגלות. אני בן אדם אמיתי, על הבוקר קמתי, התחלתי לנסוע, אבל כל הדרך היה סוסים ועגלות. הוא אומר, תדע לך, אדם שמבליג, אדם שקשה לו, אתה לא יודע איזה ישועות יהיה לו דרך סלולה, בלי לחשב מסלול מחדש, בלי GPS. הרב קלימי, עם כל הכבוד, מחילה מכבודו, אבל GPS זה של המרוקאים. למה? GPS ראשי תיבות ג'וז'ו פנה שמאלה. זה שלנו. אתמול אשתי לקחה אותי באוטו, כתבתי וויז. אמר לי, מי הנהג? אמרתי לו, אשתי. הוא אמר, בכיכר ראשונה צא מהאוטו. אני בא להשתבק. הכל ברוך השם, דרך אחד, דרכי נועם. וכל נתיבות יהיה שלום. משהו מדהים, קהל קדוש ונכבד. יסוד נפלא ששמעתי, רוצה לפנק אתכם. אנחנו עכשיו בהכנה לתורה. האברכים היקרים, תלמידי הישיבות, כולם, ברוך השם, חוזרים ועולים ומתעלים להיכלי הישיבות כדי להביא זכויות לעם ישראל. איך למדנו בעזרת השם? משה קיבל תורה מסיני ומסרה לישוע. מה זה אמרו חז"ל, משה קיבל תורה מסיני? מה זה משה מסיני? מה המכנה המשותף בין משה לסיני, תלמידים יקרים? מה המכנה? שניהם, מה יש להם? ענווה גדולה, חזק וברוך. גם משה רבנו ענווה גדולה עם הגדי, והאיש משה ענו מאוד מכל האדם על פני האדמה, וגם הר סיני. מה קרה להר סיני? כל הערים התחילו להתווכח ביניהם. עליי תינתן התורה, זו, עליי, הר כרמל, אומר גברו, למה תרצדו נרים גבנונים? למה תרצדו דין? יש לי פה הר קטן, ואז מה, מתפעלים מהר סיני? אפשר לשאול שאלה, אפשר להתפעל מהר סיני או לא? מה אתם אומרים? אתם מתפעלים מהר סיני שהוא שתק? מתפעלים או לא? מתפעלים? הקדוש ברוך הוא אפילו התפעל ממנו, לא? כולם אמרו אנחנו, בהר סיני. אבל מביא הרב נקי, מי שקרא בפרקי אבות, משהו מדהים. איזה רב מארץ ישראל נסע לצרפת, לחיזוק שמה. עכשיו לפני שהרב מגיע, כל העשירים שמה, העשירים הגדולים, התחילו להתווכח ביניהם, מי יזכה להסיע את הרב מהשדה תעופה לבית מלון. אחד אומר, יש לי טסלה, אחד אומר, יש לי פרארי. חיזקתי השבוע איזה בחור, איזה תמימות רב קלים. אמרתי לו, תקבל עליך ציצית. ציצית! כמה עולה ציצית? אמר לי, בתנאי אחד, כבוד הרב, אני עכשיו באיזה משא ומתן על מכונית. אם השם נותן לי איזה מכונית טובה, אני קונה ציצית בעזרת השם. אמרתי לו, מה קשר מכונית לציצית? אמר לי, כתוב בפסוק. איפה כתוב? אמר לי, כתוב, היה לכם לציצית, וראיתם אותו. צריכים קודם משהו מדהים, הוא ראה ישועות, משהו. אתם יודעים, אצל המ... יש פה מרוקאים, דיאנה, יש פה מרוקאים? מרוקאים, לא, מרוקאים. אצל המרוקאים אני זוכר בילדות, שימו לב, לא יודע אם זה קרה גם אצלכם, אסור לדבר בשבת בענייני חול, נכון? ממצוא חפצך, שלא יהיה דיבורך של שבת. אני זוכר אצלנו בבית כנסת, זה היה נפוץ. רוצים לדבר משהו בשבת בענייני חול? אומרים 3 מילות קסם, מחילה מכבוד השבת, ואז מרשים. אז זה היה נפוץ. אז איזה אחד, אני זוכר בבית כנסת, בא אליו לפני אחד עודי, דוד, מחילה מכבוד השבת. סוברו, אתה מוכר לו אותה ב-80,000 שקל. אמר לו, מחילה מכבוד השבת, פחות מ-70 לא מוכר. בא אליו למחרת, מחילה מכבוד השבת, 69 בלי טסט. אמר לו, מחילה מכבוד השבת, לא מבטל את הטסט, 70. בא אליו בהבדלה, מחילה מכבוד השבת, תעשה מחיר. אמר לו, מחילה מכבוד השבת כבר נמכרה. הכל במחילה מכבוד השבת, זה משהו.
השבוע בא אליי מישהו, אמר לי, כבוד הרב, התחלתי להתחזק, אני עושה קידוש בפינת אוכל, אבל אשתי עדיין רואה סרטים בסלון, זה נחשב? אמרתי לו, זה קידוש מהסרטים. ברוך השם, שתבר שמו, לא אמר לה כלום, ועם ישראל ברוך השם עולים ומתעלים ומתחזקים מעלה מעלה. קהל קדוש ונכבד. הרב הזה, העשירים התחילו מה לעשות? טסלה, פרארי, שבולת קפטיבה, היה שם איזה אברך שיש לו את הסוברו של ה-80, מכירים 80? עם המבריג בחלון, כי אם זה יורד, זהו, הלך לחלון, יש לך מאברך לאן הרבה חינם, כל הדרך. תגידו, אפשר לשאול שאלה? שואל הרב נקי, שאלה יפה. אותו אברך שהוא לא יתווכח עם העשירים, הוא לא יתערב, זה סימן לענבה או לא? יפה, אין סימן פה לענבה, כי אין לו על מה להתגאות. אז ככה שאלה גם על הר סיני. מה אתה כל כך מתפעל מהר סיני, שמה? שהוא לא יתווכח, אין לו על מה. הוא כזה קדם מסתכל על כל הערים, בטח אין לו. אבל יש לנו הפתעה, קהל קדוש ונכבד. הרב הזה מארץ ישראל מתקשר לאברך, אמר לו, דוד, יש לי הפתעה בשבילך, אני יודע שכולם יתווכחו עליי, כולם ירצו לקחת אותי, אבל מעכשיו אני מודיע לך שמה? רק איתך אני נוסע. מה אתה מדבר? אותו אברך יושב שם, שומע והוא יודע את התשובה. מה אתם אומרים? פה זה הענבה אם הוא לא מתווכח? פה זה כבר ענבה כיוון שהוא יודע את מה? את התשובה. הר סיני, תלמידים יקרים, ידע שעליו תינתן התורה או לא? לא. מה קרה? איפה קרה? קדוש ברוך הוא אמר למשה, בוציאך את העם ממצרים, תעבדו את האלוהים על ההר הזה, כל מקום שכתוב בתורה הזה, החודש הזה, זה ייתנו וזה יהיה מעשה המנורה. קדוש ברוך הוא הצביע על הר סיני, שעליו תינתן התורה, אז הוא ידע כבר שמה? שעליו תינתן התורה, ובכל זאת מה? הוא שתק, זה סימן לענבה. למה אני אומר את זה? שאדם אין לו על מה להתגאות, זה לא חוכמה. אדם שלא קשה לו, אין מסירות נפש, זה לא חוכמה. בוא נראה בן אדם שקשה לו, ובכל זאת מה? אמרו חז"ל, אחד מהדברים הגדולים ביותר של בן אדם לחברו, זה להעביר על המידות. פה אברכים כולם בן התורה, כולם יקרים ונעלים. שמעתי רעיון מידם, אולי בעזרת השם זה יחדש, אבל לפני זה מגיע לכם איזה בדיחה קטנה. רוצים איזה בדיחה? רוצים בדיחה או לא? היה לי שכן באשקלון, אתם לא מאמינים. היה לו ראש, רבי ישראל, משהו מדהים. הוא יודע חשבון 4 ספרות, כבול 4 ספרות בעל פה. מישהו יודע? 5,788 כבול 4,422, בעל פית השנייה הוא יודע. זה משהו, רבי כלים אין דו. משהו עדיין. אתה שואל אותו, 7,800, כן. היה איזה אורי חשבון בשדה עוזי, אמר לו כפה עליך, שמעתי, אתה יודע חשבונות בעל פה בצ'יק. תעני לה על חשבון אחד, אתה בא איתי למשרד, משרד מרוויח. כמה זה 7,888 כבול 5,722? אמר לו, 10,700. אמר לו, נכון. אמר לו, לא משנה, נכון, אבל תראה איזה מהירות. זה שווה עליי. אדם יכול להגיע לחג השבועות במהירות, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, השאלה אם הבאת את התשובה הנכונה. אם תשימו לב, השבת נקרא כל החגים, יש להם תאריכים, אבל חג השבועות יש בו תאריך? לא כתוב, בחודש השישי, בשישי לחודש, מה כתוב? וספרתם לכם ממחרת השבת, ספרתם 50 יום. דרך אגב, הלילה הזה זה 21, מי שספר, אפשר להגיד 21. אך טוב לישראל, כבר מרומז בפסוק הזה, אך זה גימטרי 21, שזה בעזרת השם יום טוב לעם ישראל. שאלו אתמול איזה מקובל, שלום כבוד הרב, אפשר לשאול שאלה? יש מקור בקבלה לזיקוקים, אולם לצערנו השנה לא עושים זיקוקים, אבל יש מקור בקבלה? אמר, לא יודע אם יש מקור, אבל דבר אחד אני יודע, זה עושה הרבה רעש בשמיים. זה עושה הרבה רעש, אבל ודאי ודאי שהקול של התורה השנה, זה עולה ומתעלה. משה רבנו ביום הראשון הוא יצא. הוא יצא, מה הוא ראה שם? מה הוא ראה שם? איש מצרי? מכה איש עברי. מי זה היה אותו איש עברי? דתן, שרבנו הציל אותו ממוות בטוח. הוא הורג את המצרי בשם השם, למחרת משה רבנו יוצא עליו השלום, ומה הוא רואה? שני אנשים? עברים ניצימי זה היו דתן ואווירה. עכשיו, לצערנו ברוב חוצפה של כפיות טובה, מה אומר לו דתן? על הורגני, אתה אומר כזה? מיד מלשין על משה רבנו שהוא הרג אתמול את המצרי. ויאמר משה, אכן יודע הדבר. עכשיו לצערנו אני רואה למה עם ישראל ספויים, דבויים, סחופים, למה? בגלל? יש כפיות טובה. הוא מגיע לשם קהל כדו ודמות, ומה קורה? הוא יושב, הוא מגיע למדיין, שם מי ממתינות שם? 7 בנותיו של יתרו, כי ממתינות לרועים ש... יהי רצון שכל הרווקים זיווגים טובים, אתם רוצים איזה לבחורי ישיבות, איפה עושים פגישות? איפה עושים פגישות לבחורי ישיבות? במלון, כל זמן שלא סוגרים, אירוסים לא מגלים. זה הרי שהייתי לומד פה, הייתי קורא פה בתורה, אצל הרב קלים, אבל אנחנו מפה התחלתי, בן פרט יוסף, הייתי במשיבת כל יהודה, היה לי חבר בישיבה, עשה פגישה בלובי של מלון קונטנטינטל. תוך כדי הפגישה נכנס חבר שלו מהישיבה ללובי. עכשיו לא נעים לו להגיד לו שזה הקלה שלו. התבייש. אמר לו, דוד, תכיר אותה, זה בדודה שלי. אמר לו, אני מכיר אותה, גם לפני שבועיים הייתה בדודה שלי. השתבר שבו כמה שאתה מרד ומסתובב. מה ששלו, זה שלו. לכן באמת השמחה של חתן וכלה היא כל כך גדולה, כי אדם לא יודע מה יבוא לו. פעם איזה בחור נפגש עם כלה.
ואחרי כמה זמן היא אומרת לו, זה בעיה. אני מאוד רוצה להתחתן, כבר יש לנו 4 פגישות, אבל יש בעיה. איזו בעיה? אני גרה בהרצליה פיתוח, ואתה מוכר פלאפל בשוק התקווה בתל אביב. ההורים שלי לא ירצו שמן, קרן הדרבה, מגיעים. לא, לא, אז מה עושים? אם תבוא מחר להורים שלי, הרי אתה מחר מגיע, אל תגיד להם אתה מוכר פלאפל. תבוא עם חלוק של מכבי פארם, תגיד להם אתה רוקח. לכדורים, דקסמו, לפטלגין, שיהיה בעזרת השם, רק בריאות. פעם איזה עיראקי בא לדוקטור, אומר לו, דוקטור, יש לי מים בברכיים, סיד בעצמות ואבנים בכליות. אמר לו, מה אתה רוצה, אישור בנייה? טוב, יש 4 בלען, רק כול יש לך. למחרת הוא בא עם כדור, שלום עליכם, במה כבודו מתעסק? אמר לו, עליכם כל בעיה שיש, אני רוקח, כדורים, דקסמו, לפטלגין, הום פרודקט של צריבת, הכל. איזו חתונה הייתה, הדגים קפצו לצלחות, רולי דיקמן, לען רבי התנדבות, וצלם, 40 תשלומים. יום למחרת, החתונה, לאן החתן קפץ, לאן? לפלאפל בלי שאבא שלי אשתו ידע, הוא עליו אם ידע. אבל איך כתוב מה שכתוב? אין עצה ואין תבונה נגד השם. אבא שלי אשתו היה רעב. נסע לתל אביב לסגור את האולם, לאן הלך? לבחור, שלום בחור, תביא לי 9 כדורי פה. מה שאתם אמרו שזה החתן שלו. מה החתן יעשה, אה? הביא לו 9 כדורי פה, לאבא לו 3 בבוקר, 3 בצהריים, 3 בערב. לא שיקר, כאילו הוא רוגע. משהו מדהים. משה רבנו מגיע, והוא מרים בכוחו הגדול את מה? מה הוא מרים להן? ואז הן מגיעות מוקדם לבית. מה אומר להם אביהן? בנותיי, מדוע מיירתן בו היום? מה הן אומרות לו? איש מצרי הציל לנו. מה זה איש מצרי? מה זה איש מצרי? אה? קרבו בתורה. מה הם צריכים להגיד? איש עברי? למה לא איש מצרי? אמרו חז"ל, בגלל שהוא לא אמר איש עברי כמו יוסף הצדיק, אבל ראיתי בשם החתם סופר עליו השלום משהו מדהים. אתם יודעים מה זה איש מצרי? הם אמרו למשה רבנו, תודה לך, שבאת ו... אמר להם, לא, תגידו תודה לאיש מצרי. חזק וברוך. הרי בזכות, בגלל שהרגתי את האיש מצרי, הייתי חייב לברוח מפה, ואז באתי מוקדם ועזרתי לכן. כלומר, לי עשו רעה, אבל מהרעה שעשו לי, מה לכן יצא? יצא טובה. גם בזה תגידו תודה. איזה רעיון מדהים. אנחנו רגילים לצערנו, שאם אדם עשה לי טובה, אני מחזיר לו טובה. אבל אם עשה רעה, לא. פה מלמד אותנו משה רבנו, גם אדם עשה לך רעה, אבל מהרעה יצא טובה. תגידו לי, תלמידים יקרים, איזה דבר אקטואלי, בין בן אדם לחברו, עושים לך רעה, אבל מהרעה יוצא טובה. מה אמרו חז"ל? אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, רב שרון, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו. מה זה מעביר על מידותיו? הלבינו את פניו ברבים, לגלגו עליו, והוא שותק. לי עשו רעה, אבל אני שותק. מה קרה לי באותו רגע? מעבירים לו לא על חטאותיו, לא עוונותיו, לא על זדונותיו. על מה? על פשעיו, זה דבר שהוא הגבוה ביותר מבחינת הפשעים. זה משהו בכוונה ולהתמרד נגד הקדוש ברוך הוא. גם זה מוכלים לך. לצערנו, מה אנחנו עושים לאותו בן אדם שהלבין את פני ברבים? אדוני, אתמול עשית לי, לא הגבתי לך, אבל מהיום, מוחק אותך מאנשי קשר. זה נכון או לא נכון? להפך, מה אמרנו ממשה רבנו? הוא עשה לי רע, אבל מהרע הזאת מה יצא לי? טוב, מה אני צריך לעשות לו? לחבק אותו. ולהגיד לו תודה רבה כל יום. אתה לא נתת לי להמתין עד יום הכיפורים? השנה כבר נתת לי. זה הימים הללו, אם תשימו לב, תלמידי רבי עקיבא זכותם יגן לנו, כן, שאם לולא כתוב אלינו אפילו רשות לדבר על הצדיקים הקדושים הללו, מה מתברר משם? 24,000 תלמידים, לא כתוב בגמרא, גם בכתובות, גם ביממות. מה כתוב? 12,000 זוגות. יש כמה פירושים, למה כתוב 12,000 זוגות? פעם ראיתי בשם, נראה לי הבית היהודי של הרב זכאי, למה כתוב 12,000 זוגות? יש פעמון, הפעמון הגדול, מכירים? מה קוראים לזה לפעמון הגדול? זה ענבל. וזה בפנים שמכיר אותו, מה קוראים לו? זוג. זוג וענבל. הזוג בלי הענבל לא שווה כלום, והענבל בלי הזוג לא שווה כלום. למה אחד אם לא מכה את השני? מה הייתה מטרתם של תלמיד רבי עקיבא? בשמיים הורידו אותם כדי שכל אחד מה יעשה? יפנק את הנישי, תגיד חידוש, חידוש, תגיד איזה וורט, תגיד וורט. לפי הפירוש הזה של החתם סובר, מה זה לא נהגו כבוד זה לזה כביכול? שאף אחד לא פינק את השני. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, רבי טרפון, זכותו יגן על התנא הקדוש, שהוא היה חולה, באו חכמים לבקרו, אומרת הגמרא. עכשיו כל החכמים באו, ואמא שלו באה ואומרת לחכמים, אין כיבוד הורים כמו הבן שלי. ידוע שבשבת נקרא להנאה, ומה עשה לרבי טרפון? עם הידיים מדידה אותה כמה וכמה מאות מטרים. אין כמו הבן שלי בכיבוד הורים, פללו עליו שיחיה. מהו באו החכמים ומה אמרו? כמה שהבן שלך עשה כיבוד הורים, הוא לא יגיע לכיבוד הורים שצריך. שואלים המפרשים במקור, הרי עכשיו הוא צריך זכויות. הוא לא, הוא חולה אנוש.
צריך יותר להרבות בזכויות. האמא מרבה בזכויות, מה עושים חכמים? מורידים. הם עשו בשכל, בכוונה, למה? כי אם ישמעו משמיים לאמא, שהוא כבר ישלים את הכיבוד הורים, אז אין לו מה לעשות בעולם הזה. הוא ישלים הכל, אז מה? התגדל. מה חכמים עושים בכוונה? לא, עוד לא ישלים, יש לו עוד מה להישאר פה הרבה. הוא אומר, זה בדיוק תלמיד רבי עקיבא. הם באו לעולם כדי מה? לפנק אחד לשני, 12,000 זוגות. מה זה זוגות? לשול פעמון וזוג. אחד להכות את השני. אם לא עשיתם את זה, אז אוטומטית ב-33 ימים, מה קורה? יכול חז ושלום? יכול להיעלם. וזה הכוח של התורה, תלמידים יקרים. זה משהו מדהים. משהו מדהים, זה חידוש. מה זה משהו? אפשר עוד משהו על חיילינו היקרים? אפשר משהו? איפה הקורדים שלנו? יש פה קורדים? גולי בננן, זה קורדי, קורדי. אין קורדים פה. היה לי שכן קורדי בא לאשתו רוקד. אמר לו, אשתו לא מטה רוקד. אמר לו, כפר עליי, חיברתי פאזל 500 חלקים לבד. אמר לו, אז מה, אבל חיברתי את זה בחמש שעות, כתוב על הקופסה 4-7 שנים. צריך להגיד, תמימות. היה לי אחיין בבסיס נבטים. הוא אמר לי, רצו לבדוק את החיילים, איך אומרים, לא קיווי, איך אומרים? איי-קיו. קורא המפקד לראשון, אמר לו, אם אתה עונה על השאלה, אתה נשאר איתנו, אם לא אתה. מה זה כפר עליך ארוך שחור עם שרוכים? אמר לו, ארוך שחור עם שרוכים זה נעל. יש לי שכן מרוקאי באשדוד, פתח בישראל חנות, חצי ספרים, חצי נעליים. קרא לה נעל בוק. זה נעל וזה בוק, שאתה פשוט תמימות. אמר לו, ארוך שחור עם שרוכים, מה זה? נעל, תוך כדי שהוא יוצא, אמר לו, תקרא לחייל השני. תוך כדי שהוא יוצא, פוגש חייל מאחינו הקורדים. אמר לו, כפר עליך ארוך שחור עם שרוכים זה נעל, זה השאלה והתשובה, אל תשכח. כן, הקודי היה קשה לו קצת עם הדיסקונקי והזיכרון. 10-20 דקות סיבוב לפני שנכנס. ארוך שחורים שרוכים זה נעל. ארוך שחורים שרוכים זה נעל. למה? לחזור גם על השאלה וגם על התשובה הכי 20 דקות נכנס. מה זה מבסוט? הוא יודע ארוך שחורים שרוכים מה זה? נעל, אבל לא עליכם רק הוא נכנס, המפקד החליף שאלה. מה זה משהו אדום מפנים, ירוק בחוץ עם גרעינים של אבטיח? הוא לא מפקד, יש לי איזה שרוכים? אמר לו, אבל יש שרוכים. אמר לו, כפה עליך סנדלים, יצא בחודש. אמר לו, אני לא הולך, המפקד תן לי עוד שאלה, בבקשה תן לי עוד צ'אנס. אמר לו, שאלה קטנה, משהו קטן, לא נכביד עליך. מה זה משהו עגול? חלמון בפנים, חלבון בחוץ. אמר לו, עוד רמז. אמר לו, זה גודל בלול. אמר לו, עוד רמז. מכינים איזה שקשוקה. אמר לו, עוד רמז. בצד עין. אמר לו, עוד רמז. חביתת ירק. אמר לו, עוד רמז. יוצא מזה אפרוח. אמר לו, עוד רמז. מטילה את זה התרנגולת. משווקים את זה בגליקסמן. אמר לו, עוד רמז. אמר לו, רמז אחרון. שמים את זה בחמין. אמר לו, תגיד בטטה. כמה סימנים בטטה? אני אומר, איך הקדוש ברוך הוא גלגל איזה סימנים נתן לנו שבדיוק יום הקמת המדינה, שזה ברוך השם, פיתנו בגבולנו, יש ברוך השם תורה, בתי מדרש, יצא בדיוק בימים האלו של בן אדם לחברו. אני כל שנה אומר את זה, נראה לי גם שנה שעברה אמרתי, אבל לפני זה, איזה חידוש קטן. כלקח טוב נתתי לכם, זה אמר את זה דוד המלך בתהילים. על מי הוא אמר כלקח טוב נתתי לכם? מה אתם אומרים? נראה לי אמרתי שנה שעברה, לא זוכר, אבל יש כפל מבצעים, זוכרים? אז אם לא זוכרים, אז בטח לא אמרתי את זה. על מי הוא אמר כי לקח טוב נתתי לכם? זה על עם ישראל? על התורה. אבל למה הוא מזכיר פה את טוב, מי זה לקח טוב? במגילת רות, איזה רעיון מדהים. במגילת רות, מה כתוב? שהמרות רצתה להתחתן עם מי? עם בועז. מה אומר לה בועז בלילה? אני מצידי להתחתן איתך, אבל יש בעיה. יש אחד יותר קרוב אלייך מאשר אליי. מי זה היה? טוב. אם יגאל לך טוב, על העיני. אם לא, הכל טוב, אני אתחתן איתך. למחרת מיד בועז עולה השערה. מי מגיע? טוב, תלמיד חכם עצום משמיים, אמרו חז"ל שהשם גלגל שהוא יבוא. תגיד, רוצה לשמה להתחתן עם רות וזה? בהתחלה הוא רוצה, אבל אז עלה לו רעיון. לא יבוא עמוני ומואבי? בקהל השם. ואם רות היא מואבית, זה בעיה. אמר, לא, פן השחית את הנחלתי. אבל רגע, הוא היה ראש הסנהדרין. הוא לא ידע את ההלכה שתקע שמואל במסמרות. מה אמר שמואל הנביא? מואבי ולא מואבית. ראיתי בשם אחד המדרשים הישנים משהו מדהים. מה קרה באותו יום שאמר שמואל את ההלכה הזאת? טוב לא ידע? מה קרה? אותו יום שאמרו את ההלכה הזאת, טוב לא הגיע. איזה סידור, איזה משהו. אותו יום שהוא לא הגיע לבית המדרש, יום אחד, הפסיד את כל זרע דוד המלך, את כל זרע המלוכה, בבועז. מה אומר דוד המלך? כי לקח טוב. תלמדו לקח מטוב. שמה שתורתי? אל תעזור. יום אחד של תורה, לפעמים אומרים, בוא נע. הרב הזה, מה יכול לחדש לי? סיפר לנו הרב לסרי פעם, הוא אז אמר למישהו, תבוא לשיעור. אמר לו, הרב, שבוע הבא, יום שלישי אני מגיע. עובר שבוע והבן אדם? למה לא באת? אמר, נגיד לך את האמת, יש לי רק מכנסיים אחד. אותו יום היה בכביסה, מה נבוא עם בגד ים, שלא יחשבו בין הזמנים. אמר לו, עליי לי. עובר שבוע והבן אדם? לא, אמר לו, מה לא באת? אמר לו, נגיד לך את האמת, יש לי רק חולצה אחת.
אותו מראה בכביסה. מה נבוא עם גופיה שלא יבעלו מהשרירים, לא יתרכזו בשיעור? הוא לא בסדר, תירוץ של מכנסיים, תירוץ של גופיה, שבוע שלא תבוא לי, זה תירוץ של גרביים. הוא לא רב, שבוע רבה אני בא. עובר שבוע והבן אדם, לא בא. הוא לא רב, למה לא באת? הוא לא נגיד לך את האמת הרב. יצאתי כבר מהבית לכיוון של השיעור. הייתי כבר בבית. אבל עברתי כבוד הרב דרך הבית שלך, וראיתי בחבל כביסה תלויים מכנסיים וחולצה. אמרתי, בטח גם הרב לא יגיע היום. עד שלא תגיע, אל תהיה בטוח שהיצר הרי יצא לעשות, להביא לך את מה את הרעיון הזה. וזה גולת הכותרת, כי לכך טוב נתתי לכם. תואתי אתה, אז יש פה איזה רעיון ששמעתי קהל קדוש ונכבד, לא יאומן ולא יתואר. קהל קדוש ונכבד, רבי עקיבא, 24 שנים מהחיים שלו, הלך למען התלמידים הללו. אתה יודע מה זה להיות רע, ללמד. רבי פרידה, תלמידים יקרים, רבי פרידה, מה קרה איתו רבי פרידן? היה לו תלמיד 400 פעמים ש... עד שהזדעזעו משמיים. מה אמרה בת קול? מה יצאה ומה אמרה? מה אתה מעדיף פה 400 שנה? אמר, זה הלוואי עלינו, 120. אתמול הייתי ביום הולדת של מישהו בגיל 120. אמרו, מה נברך אותו? אמרו, שלך יום נעים. מה יגידו לו שאתה? 120 הלוואי עלינו. אמרתי לאיזה בן אדם 120. אמר, לא, אני רוצה 119. אמר, למה? מה הוא אומר שהכתיבו על המצבה מת קודם זמנו? 400 שנה? אז פעם שאלתי שאלה יפה. שאלה. למה רק הרב רבי פרידה קיבל הבטחה? התלמיד שיושב דבוק, כולנו יודעים מה זה להיות תלמידים קשים, פרקטיביים. להיות 400 פעמים דבוק על הכיסא, למה הוא לא קיבל הבטחה מבת קול? אם בת קול הייתה מבטיחה הבטחה לתלמיד, הייתה צריכה לחזור עוד 400 פעמים. לכן אומרים שאתה ברשמות תשאיר את זה רק לרב. ראיתי בשם אחד המפרשים שהוא כותב משהו מדהים. יש עניין לקבל ויש עניין לתת. מה יותר קשה, לתת או לקבל? רבי פרידה שהוא נותן מעצמו ונותן, לא יותר מגיע שכר מאשר מה? לקבל. לכן אותו תלמיד שהוא רק כביכול בית קיבול, זה לא חוכמה. אבל לתת מעצמך, זה יותר גדול. בעזרת השם כל הרווקים והרווקות שהתחתנו בעזרת השם, גם בבית אותו דבר. מתי מברכים יוצר האדם? יוצר האדם. יש בית כנסת הגדול, מכירים בירושלים? בשבע ברכות, מכירים את בית כנסת הגדול בירושלים? היכל שלמה, של החזנים ה... איזה אקוסטיקה היא שמה. יש שמה את כל החזנים האשכנזים הגדולים, ולמטה יש אולם שמחות ספרדי. אז אחד מהרבנים, הרב שושן, שהוא מקדש חתן וכלה למטה, הוא אמר לאחד החזנים האשכנזים, בוא תעשה ברכות בשבע ברכות, איזה שבע ברכות. הוא אמר, לא, אני לא עליכם רק השכבות. אל מלא רחמים, יושם אמרומים. אמר לו, בוא, אני אקריא לך ברכה. אמר לו, לא, הנה, אבל לא לוקח אחריות. הגיעה ברכה שישית. ברכה שישית. הרב מקריא לו, שמח, תשמח. שמח, תשמח. רעים אהובים, רעים אהובים. כשמח לך יצירך, כשמח יצירך. בגן עדן מקדם, אבל לא מפה אני יודע בעל פה. בגן עדן מנוחתה, מה זה למשכבה בדיוק? צחיקו אותי משהו, אמר פשלה כזאת, אף פעם לא... כי הוא רגיל לא עליכם להשכבות. הרב דיבר על מספידים, לא עליכם, רבי שרון, רבי ניסה, רבי שרון, נכון? פעם שאלו איזה מספיד, כמה אתה לוקח? כמה אתה לוקח על הספד? אמר, יש שלושה תעריפים, 500, 300 ו-100. אמר לו, מה זה 500? אמר, 500, אני מדבר על הנפטר שהוא היה כמו תנא. מחיים מתים, לומד כל היום. וכמה 300? שומר שבת, לומד תורה. לא, ומאה, מה זה? מה מאה אני אומר את כל האמת. והכל... קהל קדוש ונכבד. לא יאומן ולא יתואר. 24 שנים רבי עקיבא משקיע מהחיים שלו, נכון? כדי להביא 24,000 תלמידים. רב רגיל, שכל מפעל חייו נופל בשלושה ימים. מה היה קורה לו? מה היה קורה? או לא עליכם מתאבד, או נופל, או משתגע, או יוצא מדעתו. רבי עקיבא מה עושה קהל קדוש ונכבד? קם מהקנטים, איך אמרו חז"ל, הלך לרבותינו שבדרום והקים משם חמישה תלמידים שמפורסמים בתוכם, רבי מאיר בעל הנס ורבי שמעון בר יוחאי. אין אדם שלא נוסע בצפון, שלא מגיע לרבי מאיר, שלא מגיע לרבי שמעון. אמר לנו רבי מאיר אבוחצירא באשדוד, תיקחו את המילה מירון, תחלקו אותה לשניים, מה יוצא? איזה שתי מילים אפשר להוציא ממירון? ים ונר. ים ונר? איך ים ונר ים? ים ונר. מירון. מירון. חזק וברוך. גם ים. הזכרת לי ים. אפשר משהו על ים? היה לי שכני באשקלון, הרב קלימי, חמש בנות יש להם, קראו לכל הבנות על שם הים. הם גרים מול הים. צדפית, חופית, מדוזית, שמשית אלמוגית. אחרי חמש שנים נולד להם בן, קראו לו יעקב. הוא לא, מה הקשר יעקב לים? הוא לא, זה המציל. היה לי שכן באשקלון, אני זוכר. מה זה תמי, מרוקאי? הוא אמר לי, אשתו, אם יהיו לנו בנות,
רק שמות מהתורה, לא קרולינה, טרמפולינה, פסטלינה, שמות. נולדה בת ראשונה, קראו לה שירה. למה שירה? היא נולדה בשבת. הבת השנייה קראו לה פרה. למה פרה? נולדה בשבת פרה. הבת השישית קראו לה לימור. מה קשר לימור? אמר כתוב, ידבר השם אל משה, לימור. והבת הרביעי רבנו קרא לה קוקו. אמר למה קוקו? אמרנו, היא נולדה בפרשה סתומה. שאתה פשוט מצחיק עליה. שבועות זה משהו. רב היין, נכון? למה אומר עלינו רבי מאיר, כמו שכבודו אומר, מרון זה מר ורון. כשאדם מגיע לרבי שמעון, איך הם מרגישים על הלב? מר, הרי כל בן אדם בא לשפוך שם על רבי שמעון, כדאי הוא רבי שמעון, לסמוך עליו בשעת הדחק. אבל רק יורדים? לכן אומר האדמו"ר מפשיסחה, זכותו יגן עלינו עמית, משהו מדהים. אם תשימו לב, בעלייה למרון ובירידות, משני הצדדים מה יש מלא אבנים. למה יש שם אבנים? למה? אומר, כל מי שבא לרבי שמעון, לוקח את האבן, רבין, אחרן הדרבה שיש לו על הלב, וזורק אותה שמה. כל האבנים האלו זה כל הצרות וכל האבנים שיש לעם ישראל. כדאי רבי שמעון, לסמוך עליו. ואם ימח שמם וזכרם אלי החיזבאללה התחילו עם רבי שמעון, ומנעו לצערנו, מקווי שבעזרת שמעת זה יהיה ישועות, ואם לא, ודאי מה זה שרבי שמעון, אם מתחילים איתו, הנקמה היא גדולה. למה קהל קדוש ונכבד רבי מאיר רבי שמעון כל כך התעלו ונתעלו יותר מקברי צדיקים רגילים? למה? כי הם קמו מתוך דבר שהוא לא יכול להיות. קם רבי עקיבא מתוך הקנטין, ומה עושה? עולה ומתעלה. בר יוחאי, מושב טוב, ישבת. על מה זה מדבר מושב טוב ישבת? על מה זה מדבר? איפה, איפה הוא ישב? איפה הוא ישב רבי שמעון? במערה. במערה הוא ישב, נכון? זה נקרא מושב טוב? 12 שנה חרובים, ורק כוס מים, זה נקרא מושב טוב ישבת? שם ברחת, נסת, מה אתם אומרים? שם קנית? אותך ועד עריך. בכי לרבינו שמשמור אותך. איזה ברכה אתה יכול לשמור. יש סוכר רבה, יש סוכר. אז שמשמור אותך. למה, בלי נראה מאוד קבע, כבר צריך להיות כבר סוכר. עוד לא קנית, אבלה. אה, סופר סגון, אני לא נותן לך את זה. אין עליך הרב. בכי למקבותכם, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדבר. אמן, אמן, אמן. מים זה ים, כמו שכבודו אמר. לא עליכם, היה לי איזה שכן באשקלון, ולידידו אמר לו, ז'קי, קח אותי לים, אני קופץ. אמרו, מה קרה? כמה חובות? 700, 1900, לא נעים לי מהאנשים, זהו. טוב, מותי מחיי. לא עליכם, קפץ להם, וחבר שלו, התגדל והתקדש. אחרי 10 דקות, עלה מהים. אמרו, זה אותו רוח רפאים. אמרו לו, זה אני. הוא לא מעלית, לא טוב למטה. הוא אמר לו, ירדתי לים, ראיתי שם צוללן, חייב לו 200 שקל, לא נעים. עליתי עוד פעם, שתפעם, אין לה נברוח. קהל קדוש ונכבד. למה רבי מאיר ורבי שמעון הגדולים מכולם? למה? אמר רבי שמעון, מה שאני גדול מחבריי, למה? בגלל שהיה לי צער מערה, שיהיה צער מערה, שיש מסירות. ואם תשימו לב, לפני איזה רעיון מסכם, אם תשימו לב, רבי עקיבא זכותו יגן עלינו ועליכם, תמיד תמיד בגמרות, הוא רואה תמיד את החצי כוס המלאה. רבי יעקב גלינסקי, שמעתם עליו? רבי יעקב גלינסקי, מה קרה לו עם העץ? מה קרה לו? פעם אחת הוא עמד מתחת לעץ, ומחילה מכבודכם, איזה יונה עשתה לו על הכיפה. דרך אגב, זו סגולה לפרנסה שיונה עושה. וכולם צוחקים. אמר רב, הרב אמר להם בחיוך, מה הוא אמר להם? אני יותר גדול מיונתן בן עוזיאל. הוא לא אמר. אמר יונתן בן עוזיאל, לומד הגמרא, כל עוף שהוא היה לומד תורה, כל עוף היה נשרף. אומר שאני לומד, כל עוף מעלי עושה במכנסיים. שתבח שמו היה ממש דוגם, היה. אז ככה הוא כותב בספר שלו. אז הרב גלינסקי תמיד הוא היה שמח, אבל בשביל היה בעל ייסורים. אמרו, למה אתה שמח? הוא אמר, שמעו, אני עני ומרוד ובעל ייסורים, אבל תמיד אני נמוך. אני תמיד, הוא היה נמוך. כשאדם גבוה ורואה חצי כוס מלאה, מה רואים? כשבן אדם גבוה, על מה הוא מסתכל? על החצי כוס המלאה או הריקה? אדם גבוה מסתכל על החצי כוס, אבל אני, בגלל שאני נמוך ויש חצי מולי, תמיד מה אני רואה? את מה? את החצי כוס המלאה. לכן תמיד אני שמח, כי אני אומר, הכל בטל. הכל מבוטל. לצערנו, מאז שמחת תורה, אמרו לי הרבה אנשים, שאיזה שריטה באוטו, איזה מישהו עקף אותו, היה מתפרץ על כל דבר. הוא אומר, מאותו יום קיבלתי פרופורציות. כמה לצערנו משפחות, כמה יתמות וכמה אלמנות וכמה לצערנו. הוא אומר, הכל תדע לך, שאם יצא מזה שתיקנו קצת את המידות שלנו, דיינו. ודאי ודאי שצריך עוד רחמי שמיים מרובים, אבל אם זה כבר יצא במידות שלנו, זה מערלה גדולה. ולמה אני אומר את זה שהכל אופטימי? רבי עקיבא, כולם מכירים, שהוא הלך בסוף מסכת מכות עם רבי יהושע, רבי זה, שראו שהוא על מה? יוצא? כולם בוכים, ורבי עקיבא צוחק. מה אמר רבי עקיבא? זה כואב לי. אבל דווקא מתוך הכאב מה אני רואה? אם יהיה חורבן, יהיה גאולה. אם לא היה את החורבן, איפה עוד מצינו רבי עקיבא שמחייך?
שרבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס רבו, היה גוסס בערב שבת, כולם באו ובוכים. למה אתם בוכים? אמרו לו ספר תורה שבא יחל. בצער, איך לא? מה אומר להם רבי עקיבא? להפך. איזה מילים הוא אומר להם? כל החיים של רבי אליעזר היו דבש. לעולם אין ינו מבאיש, אין דבשו מסריח, אין חומצו מחמיא. לא, החיים שלו יטוטים. עם כל התורה של הבן אדם, בלי איסורים בעולם הזה, אני פוחד עליו. למה? אבל פה שאני רואה אותו מתייסר, כואב לי, קשה לי. ואומרת הגמרא, בהלוויה הוא בחר עליו מאוד. אבל עכשיו אני מאוד שמח, כי רבי עקיבא תמיד, עכשיו תראו איזה סגירת מעגל, כולם מכירים מה שכותב הרמב"ם מפנו, זכותו יגן עלינו אמן, שרבי עקיבא היה גלגול של מי? של זמרי בן סלו. בדיוק בזמרי בן סלו היו שם 24,000 הרוגים, בדיוק באו 24,000 תלמידי רבי עקיבא. עכשיו זמרי בן סלו היה נשיא שבט שמעון. הוא עשה שני דברים לא טובים. גם כביכול חילול השם כי הוא הנשיא, אז רבי עקיבא צריך לעשות קידוש השם, וגם הוא חטא כביכול בעניינים של צניעות, אז בא רבי עקיבא, מה צריך לעשות? לכפר. איך הוא חיפר גם בקידוש השם וגם בזה? איזה סגירת מעגל יפה מאוד. איך זה קרה? טורנוסופוס הרשע, מה אומרת הגמרא? מביא את זה רש"י בנדרים. תמיד היה מגיע לבית עצבני. למה אשתו אומרת לו, מה עצבני? רבי עקיבא של היהודים תמיד מנצח אותי. כל פעם הוא נותן לי, אני אכשיל אותו בדבר העבירה, וככה השם שלו. מה עשתה אשתו? לבשה בגדים לא כל כך צנועים, בא לרבי עקיבא. מה עשה רבי עקיבא? ירק, צחק ובכה. עד שבסוף הוא מגלה לה. למה הוא צוחק? הוא ראה ברוח הקודש שהיא בעלה עתיד למות, היא תתגייר והוא התחתן איתה. זה אחד משישה דברים, אומרת הגמרא, שרבי עקיבא התעשר, שהביאה את כל העושר מבעלה. אומר רבי עקיבא, היא באה להכשיל אותי כדי לא לתקן את מה שעשה זמרי בן סלו. אמר, מפרנסנו באתר ולא באיסור. נמתין עוד קצת, והנה ברוך השם, היא באתר. איך מקדשים חילול השם? על ידי קידוש השם. מה קרה רבי עקיבא באותו יום שבאו הרומאים וסרגו את בשרו במסרגות של ברזל? ומה הוא היה קורא? קריאת שמע, אמרו לו רבותינו, עד כאן? אמרו לו תלמידיו, עד כאן, מה אמר להם? כל ימי חיכיתי לרזם. מה זה כל ימי? כל הנשמה שלי באה כדי מה לעשות? להשלים. דרך אגב, שמעתי משהו מדהים לסיום, לפני זה רעיון מסכם. לא יאומן? מי שיודע את השם הקדוש, ברוך שם כבוד מלכותו לומד שאומרים ביום הכיפורים, מי שיודע את השם שלו העמוק, שום בן אדם רע לא ייגע בו, זה משהו מדהים, ככה כתוב בספרים הקדושים. יעקב אבינו, עליו השלום, באותו יום שהוא שלח את יוסף בפרשת וישב לאן? לאחים, היה לו איזה משהו בלב שהולך לקרות ליוסף משהו. אומר, אני חייב לדעת אם יוסף יודע את השם הקדוש של ברוך שם כבוד מלכותו, בוא נראה אם הוא יודע. איך הוא ניסה אותו? אומר ליוסף, לך נראה את שלום אחיך הרועים בשכם. מה זה בשכם ראשי תיבות? ברוך שם כבוד מלכותו. אומר, בוא נראה אם יוסף יודע את ההמשך. אם הוא יודע את ההמשך, מה אומר לו יוסף? ויאמר לו, הנה לי, לא זה ראשי תיבות, לעולם ועד. הוא אומר, אין בעיה. שבאים ליעקב אבינו, ומה אומרים לו? אבא, תראה מה קרה. מה אומר יעקב אוטומטית? חיה רעה חלטו. למה הוא בטוח שחיה חלטו? כי בן אדם רע לא יכול להיות שנגע בו ביום הזה, כי מה שהוא ידע את מה? ברור שכמובן הוא ידע לעולם. רק חיה רעה שלא בקיא, שזה לא עוזר, כמו קמיעות וכדומה. אז ודאי וודאי שמה? שזאת, אומר רבי עקיבא. עכשיו מי תעסק עם גבורתו של רבי עקיבא? אומר המדרש משלי, צערנו שיפה מאוד, אליהו הנביא, הוא יתעסק עם... שאלו אותו רבינו, אליהו הנביא, אתה כהן? יש פה כהנים? פרשה שלכם, פעם איזה אדם בא לבבא, אומר לו, בבא, תן לי ברכה. אומר לו, מחילה, זה עולה 100 שקל. הוא לא אומר 100 שקל, אצלנו כהנים, ברכת כהנים בחינם. אומר לו, בגלל זה הם הולכים יחפים. כהנים, זקים אותנו. היה לי שכן באשקלון, עלה ממרוקו והתחזה לכהן. הוא בכלל טרבלסי, אבל הוא כהן. באו, נתנו לו בן רפידיון הבן זימון, הכל. אחרי שנתיים הרב מגיע ממרוקו, טרבלסי, שדב אקרמאי. אתה כהן? תנו לו 39 מלכות. נתנו לו. אחרי 39 הרב אמר, תנו לו עוד פעם 39. אמר למה פעמיים? שתהיה בריא מתי שלא יהיה לוי, עלית עוד פעם כהן. אז תן לו עוד פעם 39. קהל קדוש ונכבד, זה מלמד אותנו רבי עקיבא, בן אדם לחברו, עד שבא רבי עקיבא ואמר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. מה נברך? ובמה יבורך. דרך אגב, אפשר לשאול שאלה, תלמידים יקרים? איזה שאלה, וואי. אפשר לשאול שאלה? אפשר לשאול שאלה לסיום? שעשינו יחץ. איזה מצע עשינו? איזה מצע? האמצעית. למה דווקא האמצעית? כנגד למי? ומה עוד עושה חידוש עוד פירוש? אה? מה יצחק? יפה, שאתה אומר לך את זה. שאתה אומר לך את זה. שאתה אומר ואז מפה יצאתי איזה רעיון מדהים לסיום. רבי קלימי משהו מדהים. יצחק אבינו, כולם מכירים את הגמרא מסכת שבת, אם אני לא טועה, דף פייטט, מה קרה שמה? לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא אומר, אני סוגר חובות. פעם איזה נרקומן בא למכולת. דוד, תרשום לי בירה. אמרו לה, לא רושם. אמרו לה, תזכור, תזכור. יותר גרוע.
אתמול הייתי בויקטורי, אני רואה איזה אחד מאחינו התימני, פותח במבה אוכל. פותח במבה, שלוש במבות אוכל מחזיר. אמרו לקופאית, מה אתה עושה? אמר, סליחה, אני אוכל את ה-30% חינם. צריך עוד. הכל החיוך, כי כל העדות, כולם ברוך השם קדושים, כולם קדושים וטהורים. איזה אדם בא לרב, אני חייב שידוך. אמר לו, הרב, יש לי סגולה בשבילך, סגולה נפלאה. אמר לו, איזה סגולה? אתה לוקח שן של זבוב? קוס תה עם נענה תוך שבועיים חתונה, זה כתוב איזה מקובל, חרנה בלעג'יג'ה. אמר לו, איפה נמצא שן של זבוב? אפשר? אמר לו, יש לך אמונה, אתה תצליח. יום אחד הוא יושב לומד, הוא שומע על הזכוכית, אומר, זה זבוב, זה משמיים, שעד רצון. הלך אליו, הוציא לו שן, קוס תה עם נענה תוך שבועיים, התחתן, אחרי שבועיים החתונה יושב לומד. מה הוא שומע על הזכוכית? הוא רואה את הזבוב. אז מה הזבוב אומר לו? אתה מבסוט, אתה מבסוט? להנריל שם, מבסוט. כולנו ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, אני שמח שבוודאי ביום הזה, כולנו שמחים וששים. אז אני אסיים בזה כאן כתוב ונכבד, הקדוש ברוך הוא רוצה לסגור חובות. בא לאברהם אבינו, מה אומר לו? חטאו בניך. הקדוש ברוך הוא אמר, בטח אברהם אבינו איש החסד, בטח מה? ידבר עליהם רק טוב. מה אומר לו אברהם אבינו? חטאו, ימרחו על קדושת שמך. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אברהם חסד לא יצא, אין סיכוי מיצחק, כי יצחק הוא גבורה דינים, נקפוץ ליעקב, גם יעקב אותו. חטוב עליך, אם אחו על קדושת שמך, אומר הקדוש ברוך הוא, חייב לקפוץ ליצחק. אבל לא נראה לי שיש סיכוי. הוא בא ליצחק, ויצחק אבינו עליו השלום, מפתיע בגדול. הקדוש ברוך הוא אומר לו, חטוב עליך, מה אומר לו? זה רק בניך? מה, זה לא הבנים שלך, ריבונו של העולם? זה גם חצי חצי, וגם מה? כמה אדם חי? 70 שנה. תוריד 20 שנה שמענישים רק מבית דין של מעלה, נשאר כבר 50. תוריד 25 שנה שבן אדם אוכל קצת מזה. כמה זמן יש לו? אתה אומר את הגמרא, יוצא 12.5, 6 ורבע עליי. ואז עם ישראל, איך כתוב בישעיה? מה אומרים ליצחק? כי אברהם לא יכירנו, וישראל לא ידענו, כי אבינו אתה, כולם מצביעים על יצחק. כדי להכיר טובה ליצחק, אנחנו דווקא ביחץ חוצים את המצאה היצעית. גם המילה יחץ זה אותיות יצחק. יהוד צדיק חייל, רק נשאל לנו קוף, קוף זה כביכול קוצ'ה בלכו חצי חצי. אז תמיד שאלתי שאלה, דווקא מהגבורות, מיצחק יצא דבר כזה? רק גם הקדוש ברוך הוא כביכול, גם אמר, אני חייב לדלג ליעקב, כי אין סיכוי אצל יצחק. איך יצאו חסדים טובים ממי? מיצחק, פרשת תולדות שבנו שם את מה? את הבורות. מה קרה שם? אמרו ליצחק, יש בורות? קראו לה עסק, למה עסק? כי התעסקו עמו, זוז, אני בורח מהמחלוקת. עוד דבר שם, מה קרה שם? סתנה, לא, ו... עד שמה? עד שאומרים, מצאנו באר ויקרא שמו רחובות. אדם שבורח מהמחלוקת, כתוב בזוהר הקדוש, גם אם הוא כל כולו דינים, כל כולו לא הלכים, גזירות קשות, חרי נדר בדברים לא טובים, אם הוא בורח מהמחלוקת, תדע לך שכל הגבורות נהפכות למה? לחסדים טובים, וזה אנו זה שמבקשים מבורא עולם, שוודא ודא שעם ישראל, בשמחת תורה, שלצערנו השמחה התבטלה, אבל ודאי ודאי המידות התרומיות עלו ונתעלו דווקא מתוך המכה, אז מבקשים ריבונו של העולם, תן לנו בעזרת השם עם כביכול הכאב הזה ללכת בעזרת השם ולצבור כוחות כדי לעלות ולהתעלות. ונסיים בחיוך לדקה. הייתי פעם באולמי, מכירים כתר מלכות? כתר הרימון מכילה. היה שם איזה אדם אמיתי, בא לשמח את הבגלה, גם אכל טוב, שמע אוכל. מישהו אמר לי, זמין אורז. בא אליו המלצר, מה זה שמן? בטטה תשביעה. כל שנייה המלצר נוגע בו. אבל למה אתה נוגע בי? אבל לא הזמנת אורז מנגיעות בטטה. משתפר שבו. אכל טוב, רקד טוב, אבל גם... הסתובב ונסע לבית, כולו מתודלק. בא לי אשתו, אמר לה, ז'קלין, את מכוערת. אמר לה, שתוק, אתה שיכור. אמר לי, זה יעבור לך, זה לא יעבור. המצב לא טוב. רק הוא לקח הבינה, תפס אותו שוטר, עשה לו בדיקת, לא תנשמת. כן, שוב, המצב לא... אדוני, המצב לא טוב. רק הוא בא להוציא מספר ביטוח, הייתה תאונה בנתיב השני, השוטרים עזבו אותו, הלכו לתאונה השנייה, הוא לקח את האוטו ו... אמר, זה ניסים, גם הורדתי עמוד, גם שוטרים, גם אלכוהול וגם, זה ניסים גדולים. אבל בשעה 2 לפנות בוקר הוא שומע נקישות בדלת, מסתכל מעיינית. מכירים לי שמסתכלים מעיינית? פעם לא הלכים איזה נרקומן בא לפרוץ בית, אז האישה מסתכלת מעיינית, אבל לא תפרוץ, אני אישה אלמנה. אמר לי, על שתי מנות. תגיד, זה אתה היית עם התאונה עם העמוד? אמר, זה לא אני, אנחנו יודעים שזה אתה. אבל איך אתם יודעים השוטרים? לא נתתי פרטים, לא היה מצלמות. אמרו לו, בטעות לקחת את האוטו של המשטרה.